המחאה של קיץ 2011 אפשרה למושג דיור בר השגה לתפוס מקום של כבוד בסל פתרונות הדיור המוצעים, תוך דחיקת הפתרון הקלאסי והנפוץ של דיור ציבורי, ואיתו דחיקת כל אותם זכאי הדיור הציבורי. דיור ציבורי לא בר השגה, כתבה שהכינו מאיה שטיינברג ויובל מזרחי. בשנותיה הראשונות ראתה המדינה את הזכות לדיור כדבר בסיסי שמחובתה לדאוג לו עבור אזרחיה. באמצעות חברות שהקימה, כמו חלמיש ועמידר, דאגה המדינה ליצירת הדיור הציבורי, המהווה רשת ביטחון אחרונה עבור אלו אשר ידם אינה משגת. לפני בערך 50 שנה רבים גרו בדיור ציבורי. זאת אומרת, דיור ציבורי כמעט כל אחת יכול לקבל. בעשורים האחרונים הממשלה החליטה לצמצם את מעורבותה בשוק הדיור, ומאז 1980 הפסיקה לבנות דירות ציבוריות חדשות. בגלל שהפסיקו לבנות, כאשר במקביל האוכלוסייה גדלה והלכה, נוצר מחסור מחריד בדיור ציבורי, מחסור נוראי. זה יוצר מצב שעשרות אלפי משפחות ממתינות בתור לקבלת דירה. נכון להיום יש 115 אלף זכאים שאושרו על ידי משרד השיכון, אך בפועל קיימות רק 75 אלף דירות מיועדות, כלומר 40 אלף זכאים נמצאים ברשימת המתנה, ומועד קבלת הדירה עבורם אינו ידוע ויכול להימשך אפילו 6 שנים. לא פינויים, בבתינו נשארים! המחסור בדיור ציבורי הביא לשתי תופעות. האחת, הקשחת תנאים כדי להקטין את מספר הזכאים החדשים. והשנייה, שלילת זכאות מדיירים כדי לפנות דירות לזכאים החדשים. המקרה של וואפה אבו שמיס, תושבת יפו, הוא דוגמה להקשחת תנאי הזכאות. אמרו לי, מתי תביא ילד, את תקבלי דירה. אני הבאתי ילד שלישי אחרי 10 שנים, אז אמרו לי, וואפה, תחכי בתור. מה לחכות בתור? מתי אני אקבל דירה? אמרו לי, אנחנו לא יודעים, שנה, שנתיים, שלוש. אמרתי להם, אבל עוד 5 שנים אני לא יהיה זכאי. אמרו לו, לא יודעים מה יקרה. עוד 5 שנים, אולי יהיה לך דירה, אולי לא יהיה לך דירה. רחל לוי, תושבת יבנה, היא דוגמה לשלילת זכאות מזכאים שמתגוררים כבר בדיור הציבורי. זכאותה כדיירת ממשיכה נשללה לאחר שאימה נפטרה. היא הוצאה מביתה בו התגוררה כל חייה כדי שמשפחה אחרת תיכנס אליו. אתה בפנים? אוקיי, לא בא לך לצאת? טוב, אז אני אדאג שאתה תצא. הם רוצים את הבית, יש להם הרבה ממתינים, וכואב ליבי איתם עם כל הממתינים עשרות שנים, אוקיי? הם מוציאים אותי, מכניסים אחד אחר. מה איתי? ולי יש פתרון? לי אין פתרון. שהדרך לפינוי שלהם זה רק אם באמת קלו כל הקיצים, בדרך כלל זה נסגר בצורה שגם המסכנים ביותר נמצא בדרך להשאיר אותו. אך דפי הפייסבוק מראים מציאות שונה. קריאות למתנדבים שיבואו לסייע במניעת פינוי דיירים מהדיור הציבורי אינן קונה דירות. איציק מנשה, תושב גבעת שמואל, נמצא תחת איום פינוי מביתו. בגלל סעיף טכני, מתעקשת חברת עמידר שהוא אינו יכול להמשיך להתגורר בבית אמו כדייר ממשיך. אנחנו האזרח הקטן, בגלל שלפעמים אין לנו אפשרות כלכלית לממן עורכי דין מהשורה הראשונה, אנחנו יוצאים הנפגעים הראשונים בעצם, כי אנחנו עומדים מול קרישים. בהיעדר פתרון אחר, איציק עומד בפני אפשרות שהוא ומשפחתו יגיעו אל הרחוב. אנחנו לא יכולים לחשוב על זה אפילו, שהילד שלנו ילך לרחוב. להכין אותו, אני לא יודע אם אפשר להכין ילד בן 3 לדבר כזה, שמישהו הולך לזרוק אותו לרחוב. הזכות לדיור אינה מעוגנת בחקיקה בישראל. המדינה, שעם הקמתה דאגה לקורת גג עבור תושביה, הסירה את אחריותה מכך. גם הארגונים החברתיים, שבאופן מסורתי דאגו לחיזוק המנגנון של הדיור הציבורי, מתרחקים ממנו ומצאו לו חלופה בדמות דיור בר השגה, פתרון שנשען על הכלכלה החופשית ומתאים בעיקר למעמד הביניים. אלה אשר מתגוררים בדיור ציבורי וממתינים בתור לדירה, נשארים מאחור, בזמן שהפער בינם לבין אלו שיש להם הולך וגדל. נציין שהמדינה מעמידה תקציב שנתי של 400 שקלים לשיפוץ ותחזוקה של דירה בדיור הציבורי. כאמור, דירות שנבנו לפני עשרות שנים, וזה כבר אומר הכל.